את השיר הבא כולם אוהבים לשמוע. איקאה סייל, איקאה סייל חוזר ובגדול עם אלפי מוצרים מעוצבים במחירים שיסמכו אתכם. 7 עד 24 ביולי בחנויות קריית אתא, ראשון לציון ונתניה. עד עכשיו אני לא מבין מה עשיתי את האמת. אולי קחו את החצי דקה שנשארה ותנו לי, תנו, תן אביעד, אני שומע. אני יכול? מלאכתם של צדיקים תעשה פה בידי ברמן. רגע, אבל בוא נזכיר לפני כשבוע על הקמפיין בעיתונות.